القلق ده امتد خارج مصر ووصل لحد امريكا. اقول لكم على سر. الرئيس الامريكي عمل اجتماع مع مستشاريه واصدر بيان سري قدرنا نحصل على نسخه منه. including my own Christian faith, as a way to bring people closer to God. لقد قمت بعمل اجتماع سري في البيت الأبيض وأصدرت أوامري للأسطول الثالث والأربعين بدخول المنصورة عبر نهر النيل والمرور من تحت كوبري طلخة حتى الجامعة بهدف غزو كلية الطب هناك والسيطرة عليها وأسر جميع من ينتمي للدفعة 43 وتسليمهم لأمن الدولة أو نقلهم جميعا لمعتقل غوانتنامو، ولكن في عنبر النساء والتوليد هناك. القلق ما وصلش لحد امريكا وبس. للتوضيح، دي خريطة مصر، دي كلية طب المنصورة. القلق خرج ووصل لحد ولاد عم. רמדאן כרים, כול העם ואנתום בחיר. שלום לכם, אני מברך את אזרחי ישראל המוסלמים ואת המוסלמים בעולם כולו לרגל תחילת חודש הרמדאן. זהו אחד המועדים החשובים ביותר בלוח השנה המוסלמי, ואני רוצה לאחל לכולכם שנה טובה במיוחד. אנחנו חווים אותה ברגע מאוד דרמטי בהיסטוריה של האנושות ובהיסטוריה של המזרח התיכון. אנחנו חווים את האביב הערבי וכולנו רוצים שהוא יפרח ויצליח. אני יודע שזה נכון לגבי אזרחי ישראל הישראלים שיודעים את טעמה וטבעה של הדמוקרטיה ויכולים לשמש מגדלור לאחיהם במרחב הגדול הזה. אנחנו רוצים בהצלחת החברות הערביות, אנחנו רוצים בהצלחת הדמוקרטיות הערביות. אני יודע שאם תהיה דמוקרטיה אמיתית, יהיה גם שלום אמיתי. אבל אנחנו לא מחכים לזה. אני הייתי מבקש בהזדמנות הזאת גם לקרוא לשכני הנשיא עבאס. שב איתנו לשלום.